לשים עם לי. תשלים את זה. אבל אני לא יכול, אבל אני רוצה לעבור דרך הקיר. לא יכול, חייב לעבור דרך הקיר. אין לי כוח כל פעם לצאת מהדלת, רוצה מהקיר לצאת החוצה, כל פעם צריך דרך הדלת. נו, בשביל זה את האלוהים, אתה יכול לשים... לא, זה ספר אחר, זה לא... אלוהים גם לא צריך לצאת מהדלת, הוא יכול להישאר פה. למה הוא צריך לנסוע לשם? יכול להישבת פה בכיסא, לא צריך לנסוע עד לשם. אני רגע אחד רוצה להסביר משהו אחר. אני רוצה להסביר משהו אחר. תסתכל. ברגע ש... ברגע שהוא יושב בבית שלו, אם תהיה צמא, מה קרה? אוקיי, עכשיו בוא נתקדם. תסתכל, תסתכלו, ברגע שהוא יושב בבית שלו, ביום שבת, ומגיעים הנכדים, אשתו אומרת לו, תשמח, תראה, באו הנכדים, היא בעצם מכניסה לו לראש, אבל זה שאתה סובל מפרקינגסון, זה מאוד רע. זאת אומרת, לא רק כשאומרים לך פרקינגסון זה רע, זה גורם לך לסבול, גם כשאומרים לך, תראה איזה טוב שבאו הנכדים, זה גורם לך לסבול מפרקינגסון. כי אם, כי אם, למה אנחנו נסביר? ככה השלנתי עם זה, ו... מה שקורה קורה. ולא מחדד את הדברים שכואבים. נכון. אז באו הנכדים. זאת אומרת, שאם הנכדים היו באים אליך הביתה, אשתך היית אומרת לך, מה זה משנה, זה לא משנה בכלל, גם על הטוב היית אומרת לך, זה לא משנה. אז גם אם היית חולה פרקינגסון, אני אומרת לך, מה זה משנה, זה לא משנה. וואלה, משכנע. אבל אם בן אדם, כשקורא לו דברים טובים, הוא מאוד שמח, אז כשקורא לו דברים רעים, הוא מאוד עצוב. עכשיו, אם אתה לא רוצה לסבול מהפרקינגסון, אתה צריך גם לוותר על הדברים הטובים שיש לך בחיים. זאת אומרת, אם נגיד באים אליך הנכדים, ואתה ממש שמח, כמה שאתה שמח יותר, זה גורם לך להיות יותר עצוב כשהם הולכים, ואתה בפרקינגסון. עכשיו, אם אתה רוצה פחות לסבול מהפרקינגסון, ברגע, אתה לא חייב, אתה יכול. ברגע שהנכדים באים, אתה אומר להם, אני עסוק, אתה יושב לקרוא ספר. ולא אכפת לך שהם באים, הולכים, לא מעניין אותך. ואז, אם אתה חולה פרקינגסון, גם לא מעניין אותך. זאת אומרת, אם אתה לוקח את הדברים הטובים ואתה אומר, אני, זה מאוד טוב, אתה בעצם אומר על השני שהוא מאוד רע. מה אתה מבין אותי? אני מבין אותך, מה שאומרים אצלנו, לשכוח מזה, להשיג את עצמך ולא לחשוב על זה. אבל, ככל שאתה חושב בחשיבה יותר שיפוטית, שאתה אומר זה טוב, זה רע, זה טוב, זה רע, זה טוב. אז יהיה גרוע, כן. אז אם באים הנכדים, זה יותר טוב, אבל אם הם הולכים, זה יותר רע. עכשיו תבחר, מה אתה רוצה? אתה רוצה... אני נותן לך שתי אפשרויות לחיות. אפשרות אחת, שאם הנכדים באים זה לא אכפת לך, ואם אתה חולה פרקינגסון זה לא אכפת לך, ואפשרות שנייה, שאם הנכדים באים אתה ממש שמח, ואם אתה חולה פרקינגסון אתה ממש סובל. מה אתה מעדיף? איזה אפשרות? להיות שמח. עוד פעם, אתה הבנת אותי? אתה מתחכם? הבנתי. מה הבנת? אמרתי. יש לי שתי אפשרויות בשבילך, יש לי שתי אפשרויות. אם אתה חולה פרקינגסון, ואתה סובל, שבאים הנכדים, או שבאים הנכדים, ואתה חולה פרקינגסון, אבל אתה לא חושב על זה. בדיוק, עוד פעם, אני אסביר עוד פעם, יש שתי אפשרויות, אפשרות אחת. אם באים הנכדים זה לא אכפת לך, ואם אתה חולה פרקינגסון זה לא אכפת לך. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, אם באים הנכדים אתה שמח, ואם אתה חולה פרקינגסון אתה סובל. אתה צריך לבחור או לא אכפת לי משום דבר, או אכפת לי מטוב ורע. או יש טוב ורע, ואז פרקינגסון זה רע ונכדים זה טוב, או אין טוב ורע, ואז פרקינגסון זה לא רע, ונכדים זה לא טוב. זה או שאתה משחק טוב ורע, או שאתה לא משחק טוב ורע. למה אתה לוקח את הלא מפורסמת? מה? למה אתה לוקח את הלא מפורסמת? לא מבין. אתה לוקח אותו רק לצד הזה, אתה משנה לו צד הזה. ממצב שיש של הפרדה, אתה לוקח אותו למצב שיותר אחיד. אבל זה לא לוקח... אני מנסה להסביר לו שיבחר צד. כן, אבל עדיין זה לא ה... לא משנה מה.
הבנתי. הבנתי. הוא שואל למה אני אומר לו שהוא צריך לבחור, למה אני לא אומר לו אין הבדל בכלל אם זה ככה או ככה, אין הבדל, מה, אתה בכלל משוגע? איפה הגעת בכלל? מאיפה נפלת עליו? פרקנור זה טוב, וגם ילדים זה טוב. אפשרי, אפשרי. אפשרי, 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 אבל אם פרקינסון זה טוב, קודם כל הוא לא חושב את זה. מה יותר קל לו לחשוב, שפרקינסון זה לא רע או שפרקינסון זה טוב? לא רע. אז אם הוא לא מסוגל לחשוב שפרקינסון זה לא רע, אתה רוצה שהוא יתחיל ליהנות מהפרקינסון? אתה מבין? זה דבר ראשון. זאת אומרת, אני אומר לו פרקינסון זה לא רע, הוא לא מצליח לקלוט. אני אסביר לו פרקינסון זה טוב, מאיפה נפלת? אני אסביר דבר נוסף. פרקינסון זה טוב, ונכדים זה טוב, זה לא אפשרי. כי אז יבוא לך משהו אחר. לא משנה, אם היה לו טוב מהפרקינסון או מהנכדים, כדי שהוא יכול ליהנות מזה, הוא צריך לסבול משהו אחר. אין אפשרות שתהנה ממשהו בלי שתסובל משהו אחר. כי אם אין לך סבל, אז איך אתה נהנה? כדי ליהנות, אתה צריך להגיד, וואלה, היה חסר לי. אבל כדי שהוא יכול לשמוח מהפרקינסון או מהנכדים, הוא צריך להתחיל לסבול מאשתו, לסבול משהו אחר. אז אם מישהו אומר, היה לי אתמול, יצאתי לבעוד, והיה לי כל כך טוב, אז יודע שבחיים שלו לא טוב לו? ככל ש... ככה, אתה אומר לו כמה אני... נכון, זאת האמת. כאילו, כי זה משהו שאני... אם כל כך טוב לך, איך אתה יכול ליהנות טוב? נכון, זאת האמת. נכון. מה, לא יודעת? כשאת חידדתי את זה לעצמי. אם אתה רוצה לגרום למישהו להתאהב בך, מה שאתה צריך לעשות בדייט, זה לדבר איתה על הבעיות שלך בעבודה. ולהגיד כאן מה שחברות שאנחנו מבינות אותך, הם מקנות בך. לא, אתה לא מרוכז. אתה לא מרוכז, זה לא מרות הדבר, אתה לא הבנת. אתה לא הבנת, זה לא מרות הדבר. אני מסביר לך משהו, אם אתה רוצה לגרום לה להתאהב בך, פשוט תגדיל את החיסרון שלה. זה כל הסיפור. מאוד פשוט. עכשיו, יכול להיות שלפעמים אתה תגדיל כל כך את החיסרון שלה, שכבר תגיד אין לי עצבים גם בשבילך. לא, אבל... ברוב תיקרון. היא תראה אותי חיסרון, כאילו שפעם שהיא רואה אותי, היא כאילו דימן. באתי להגיד בעיקרון, גם כדי להתאהב אתה צריך לסנוע. כדי לאהוב משהו, אתה צריך לסנוע משהו אחר. כי אם אתה אוהב את כולם, אז איך תאהב מישהו אחד יותר מאחרים? אם נגיד אתה פותח...